יופי, ואני אשים אתכם מיוט אול, אוקיי. יופי, everybody is recorded. Is it blocking the view? It's a record date, not registered. But you prefer okay, you can mark it, okay. Okay, good. Wait, you can mark it, okay. Got it, c'est ça. Très bien, très bien. Alors, pour le moment, on est 17 maintenant. OK, יופי. אז חבר'ה, אני פה אצל החברה שלי. אם אתם רואים פה טוב, את השם שלי פעמיים, נתיבה נתיבה, אז תדעו שעכשיו שאני מדברת זו אני, נתיבה, ושם מישהי שיושבת לידי, אני לא יודעת אם אתם רואים שיושבת לידי, זאת החברה שלי קריסטינה, אני נמצא בבית, ומדי פעם אולי נגיד כמה מילים בצרפתית, שהיא תבין אותי גם כן. אז יופי, אז אנחנו מתחילים כרגיל, אני אשים את עצמי בגדול, שההקלטה תצא יותר טובה בצורה כזאת, רק שנייה. Tu me vois en grand maintenant? Tu me vois en grand ou non? D'accord, c'est bon. Ok. Yopi, chèvre. Alors, on va commencer avec un massage dans les mains. Ok? נעשה לנו מסאז' כי פה נמצאים המרידיאנים, איפה שזה העורקים, הברידים של הצ'י. צ'י זה life energy, אוקיי? זה כוח החיים. זה עובר בגוף שלנו בתוך מרידיאנים. והמרידיאנים עוברים, יש 12 מרידיאנים עיקריים, הם עוברים מהראש, לרגליים, לידיים. אז נתחיל עם הלב. לוקח, כמו סיסי. למרידיון דקר, ונגמר פה, כן, בזרת שלנו, עושים מסאז' גם בצד השני כמובן, עד הזרת, מסאז' הזרת, והריאות שלנו, מקומו, איסי, נעשה לנו כאן, עם את זה, ושוב פעם עוברים על היד ועוברים עד האגודלים, שעשה לפה ופומו. ננסה את שאר האצבעות, המעיים זה שני אלה, כן? הקמיצה והאצבע זה המעיים, נטסטה, פריסה זה מעטת את הלב, אוטור דקר. אז עשו מסאז' חבר'ה מסביב כל האצבעות, גם בצדדים, גם באמצע, ממש מסאז' נהדר, טוב, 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 ובקצה תזרקו הכל החוצה, את כל מה שלא טוב בתוככם, נכון? תמיד יש לנו משהו לא כל כך טוב, רגשות לא טובים, מחשבות לא טובות, פחדים, מתחים, כל מה שלא טוב, הוא משוותי קומפוסט על הפלטר, זורקים את הכל לאדמה, תעשה לנו מהקומפוסט, צמיח לנו פרחים יפי. כן, יופי לנו חבר'ה. ובואו נעשה מדיטציה קצרה, אוקיי? נחמם את הידיים טוב טוב, בצד השני, ותשימו אולי עיניים, תומי לזיור, תסגרו את העיניים, ככה, רק אני משאירה פתוח שאני אוכל לראות אתכם, לראות אם מישהו נכנס מאוחר. תשמעו טוב פנימה. תראו את הלב שלכם, לגביו עוד חוקר. תראו כמה אתם טובות, טובים. תאהבו את עצמכם. איפה אמס ממם, הוא קובע אמר איזותך. ואהבת לרעך כמוך, חייבים, חייבים לאהוב את עצמנו, כדי שנוכל לאהוב את האחרים. תמיד תהיו כמה דקות כל יום עם עצמכם, מישהו נהדר, יופי. בואו נעשה מסאז' הפנים, איזה יופי, הלסת, תחת השפה, מעל השפה, פה זה הולך למוח, משני הצדדים של האף, צדדים של העיניים, פה זה העין השלישית, לתחוזים אוי, סלם, אינטואיציה ודמיון, וגם תלכו משני הצדדים של
תגיעו עד הנה, וגם פה, זרוקו החוצה את כל מה שלא טוב, מסביב לאוזניים. ופה זה הבחווה, שזה הצ'קרה השלעית, צ'קרה בכתר, וכאן אנחנו מקבלים צ'י מהשמיים, מאב השמיים, אורסוע לצ'י בסייל. אליה, סור, פועה בפרסנס, יש 100 נקודות ביקור, אני מדי פעם מתרגמת לחברה שלי בצרפתית, תסלחו לי, ושיעור בצרפתית גם כן. כן. ולכן חשוב מאוד לתופף פה, כדי שלא יהיו לנו 100 מחלות, נכון? וגם לעשות לנו תסרוקת יפה, ולגרד בכל הראש, יופי לנו, גם בצבא, באורך, מאחורה, בגב העליון, תצוותו את עצמכם קצת, וגם תתפקו קצת, נדע, יופי לנו. אתם רואים שאני מתופפת בחזה, אני גם כבר מוציאה את הלכה החוצה, זה יופי. אוקיי, בואו נעשה סיבובי כתפיים, מעלה, אחורה, מטה. עכשיו נאחורה, ניתנו לשכמות להתנשק, זה יופי. עכשיו נותנים לשכמות להתנשק, אתם גם עושים מסאג' פה בברכיים. כן. אז תעשו מסאג' טוב, בזמן שמסובבים את הכתפיים, בצד השני, הברכיים שלנו תומכות בנו כל היום, אז מאוד חשוב. וכמו שאני תמיד מספרת לכם, שיש לנו את היין, את הים, כן, היין זה הנקבה, והיין זה הזכר, ויש את הוויצ'י, שזה הצ'י המגן שלנו, שזה השערות, האור, והעצמות, הוא מגן על כל האיברים הפנימיים, היין זה האיברים הפנימיים שלנו, אז חשוב, חשוב, חשוב. וגם פה, בפרקיים יש לנו את היין, פנימה זה היין, החוצה זה היין, אפשר לעשות סתם סיבובים, אפשר לעשות אפילו שמיניות פה גם כן, אתם הולכים ישר, להציג, הרשות לנו ישר ופנימה. האם זה פה, למשל, הקיבה, לא הקיבה, הכבד זה פה, ופה זה כיס המרה. כן. וגם פה, מתחת לברך, חשוב מאוד לעשות סאז' זה לגב התחתון, זה פה לדור, דבא, לבא דדור. כן. וכאן עוברים המרידיאנים של הגב התחתון, מאוד חשוב לעשות פה, ממש ממש טוב. אוקיי, אז נחזור לפנים שלנו, ובואו נעשה קצת סיבובי ראש, נשים את הראש קצת פנימה, שמאלה, תבין פה שאתם רואים אותי, כן, קצת שני, עכשיו סיבובים קטנים, שלא יכאב, קצת השני, אם כואב תקטינו את הסיבוב, עכשיו נעשה צוואר הגוף, תמיד אגב, ישר, הראש לשמיים, שימו אצבע על הסנטר, אחורה, למעלה, קדימה. צוואר הגוף, סלו, קודי. לא זוכר, סלו, אמרזו. אני שכח לי את השם, אני צרפתי. צוואר הגוף. סבו פור לדו, דיו. לעוד אותו. אנחנו מתופפים טיפונת את הגב העליון, אפשר להוריד את האצבע ולהמשיך סיבובים קטנים, ומי שיכול לעשות סיבובים יותר גדולים, גם כנעדה. ובצד השני, תעלו בחזרה למעלה, סיבובים טובים, יופי לנו. נעדה. מה שאתם רואים מאחוריי זה תמונה שאת חברה של קריסטין עשה את הציור הזה, אני לא יודעת אם אתם רואים את הציור, נכון, אני מציירת נהדר, כן, ממש אני יש לנו איר, כן, אז אחר כך עוד יבוא אני אראה לכם אולי עוד ציורים שלה, כן, יופי לנו. ועכשיו בואו נעשה איזה סיבוב כזה קטין, אחורה, זה נקב ישר פה וכאן אגב הכל, נדע, כן, ולהפוך עוד פעם ככה, ככה,
וגם נעשה ככה סידה. סיפרתי לכם אולי שאני הולכת עכשיו לקחת שיעורים אצל המורה שלי, מאסטר לי, שהתחיל ללמד אותנו לעשות 10 תרגילים בישיבה. ושאני יכולה לעשות את זה, נעשה פעם תרגיל הכל רק בישיבה. וזה טוב להרבה אנשים, למה לא? יופי, בואו נמתח את הידיים, צורה כזאת, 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 ובואו נעשה קצת מחיאות כפיים, צורה כזאת, עשה סבונט הוא ספירה מלדוטט, אם יש לכם כאב ראש, ללחוץ פה, גם עשו בצורה כזאת, וכזאת, ובכלל כל שורש היד, כל 5 המרידיאנים, טוב להם לעשות ככה, ככה, וגם בצורה כזאת. 60 פעם עד 100 פעמים. בואו נעשה את זה עכשיו, אבל תסגרו לעשות את זה שיש לכם זמן. כן. וכיוון שהזרת זה הסמל גדם של הלב, ופה זה הרוח, אז עושים גם בצורה כזאת. פה אפשר גם בצבא קצת, ככה. גם מידע. וגם כדאי לפעמים לעשות כאן גם צד השני של המרפק, עד שיהיה לכם אדום לגמרי, מאוד ברור, מאוד טוב. תראו לכם, אף אחד לא שיהיה לכם אדום לגמרי, גם בצד השני. ולא נורא, תעשו גם פה בצד הזה, שם הכבד שלכם, אצלי זה בצד ימין שלי, הכבד, ופה זה ה... הספלין, איך הוא ספלין? שרחתי בשביל, אני יודעת לו באנגלית. התחול, התחול שלי, כן. ובבטן, הבטן, תספל לו דמטנטיין. עוד משהו נכנס. דז'וונדו. אוקיי. נעשה כאן מסאז' בבטן. פשטור, תפוך, תכף נעמוד, אני אוריד רק את הרגליים, את הנעליים שלי, ונעשה מסאז' ברגליים גם כן, רפלקסולוגיה, ובואו נעשה ככה צידה, תרימו ישבן אחד, הגל, זה המרידיאן של הלב, המרידיאן של הריאות, תקחו מצד לצד, מסתובב אי עוש ולא עוש, כן, רואים, כן, זה כן. עכשיו תכניסו את הזנב ואת הבטן ועשו סידורים כאלה. חבר'ו, לעשות את זה. אוקיי, שעולד משסיר, מרידת הנעליים. נעשה לנו עכשיו מסאז' ברגליים. אוקיי, אז אני שמה רגל. רגל דוחסת את הברך שתרגישו. איזה כיף כאן בירך שלי, ממש נעים, מתיחה טובה, עושים תחת רגליים, עושים לנו מסאז' טוב מלמעלה עד למטה, בכל כף הרגל. בעצם הכף הרגל זה כמעט כל גוף האדם, כלומר פה זה כאילו הראש לכף סי, לקומות, בטן, טוסי, כאן זה, פה זה ממש הדף, מדור, ופה חבר'ה, פה, גם כן גם פה למטה, עוברים גם כן המריגנים של גב התחתון, כמו שעפתי בשקל, אז גם פה חשוב לעשות את המסאז' הזה שלא יכאב לכם בגב התחתון. וכמו שאני אוהבת, פה זה המוח שלנו, שלא נקבל אולצהיימר, זה טוב לעשות מסאז', ופה זה נגד צרבת, זה ז'רניפל רפלקס, איסי. והסינים עושים 60 פעם, עד מאה פעמים גם פה הם מוחאים כפיים. נכון? יפי לנו. נעבור לרגל השנייה, ואחר כך נעמוד. מי שיכולה, לא חייבים לעמוד, אבל תעבור. ואי אפשר לעשות גם בעמידה, גם בשכיבה, שאני במיטה, אני תמיד עושה את זה. מתחת כף הרגל. מגעס את הרגל, זה כיף. בהזדמנות, אם יוצא לכם לעשות רפלקסולוגיה, אני מאוד ממליצה, זה נורא כיף. לא כאילו, וגם פה, עשיתם מסע מסביב
לעקב על התסול, שלא יהיה לנו בעיות בגב התחתון, במוח שלנו, שלא נקבל אולצהיימר, ופה נגד סובב ורגל סריפלקס, תגידו את הקיסס. ומחיל מחיל כפיים, תודה לכם רגליים, תפלי שפליתי, נחיל מילה אחת. אוקיי, יופי. עכשיו נעמוד, ביום הישב איתנו, תשימו לנו כמה שירים, תכף כמה נשים את זה, אוקיי. בבקשה, הייתה לך פחות ראשון או אישי? אני לא יודעת אם רוצות להישאר פה בסלון, אני הולך לחדר השינה, לא חשוב. אוקיי, נרסתי כנסה, אני אשת נרסתי כנסה. טוב, בואו נרסתי. לטיבם, המותמות. לא רואים תמונה. תמונה. עשו באמצע לשבוע. לא מצליחים. עכשיו להביא את הזנב קדימה ואחורה, קדימה, אחורה, קדימה, אחורה. עכשיו סיבוב מלמטה למעלה, סיבוב קטן, גב תחתון. צד שני מאחור. ועכשיו בעדינות, מימין לשמאל, לא כמו קודם, יותר קטן. איפה נתיבה? צד שני. נתיבה פה. ועכשיו נשחרר. יהודית, כל הכבוד, דליש. ידיים עולות למעלה. כל הכבוד. אנרגיה, אנרגיה, אנרגיה. להניח על הדנציין. לנשום נשימה דרך האף.
ולהוציא דרך הפה. דרך האף.